היי, שלום וברכה. השבוע רציתי לשאול אתכם אם אתם מכירים את יתרו. אתם יודעים מה הגדולה של יתרו? מי זה יתרו? עד כדי כך שהתורה מוסיפה שם של פרשה על שמו. יותר מזה. על הפסוק בפסוק י' כתוב ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל אתכם. הירושלמי מביא מדרש שכותב גנאי הוא למשה רבינו ו60 רבו שלא אמרו ברוך. לא אמרו ברוך בקריאת ים סוף, לא אמרו שירה. יותר מזה, בפסוק י"א כתוב אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. אז זה אומר שלא ניתנה תורה עד שבא יתרו והודה להשם. איך אפשר להבין דבר כזה? ושאלה צדדית כתוב וישמע יתרו כהן מדיין. מה הוא שמע? בואו נראה מה רש"י כותב, מה הוא שמע? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. המלחמה שלחמו בעם ישראל, לא הניצחון, לא הגדולה. אוקיי, דבר שני, כהן מדיין, מה היה? זה שתי פירושים, נשיא של מדיין, כהן, כומר גדול של עבודה זרה. בואו ננסה להבין, מי זה יתרו ולמה לא ניתנה תורה עד שהוא הגיע? מה הוא הוסיף מה שלא עשו משה רבינו ו60 רבו מישראל? בואו נבין את כל הנושא הזה. בואו נתחיל. קודם נבין מה זה מתן תורה. כבר דיברנו על זה כמה פעמים קודם. דיברנו שבמתן תורה התגלה החיבור שעליונים ירדו לתחתונים ותחתונים עלו לעליונים. זאת אומרת, החיבור של רוחניות, קדושה ודבר גשמי קרה דווקא רק במתן תורה. החיבור בין שני הדברים, כמו שתמיד אני אוהב להזכיר את העניין הזה שנשיקה במזוזה, דבר גשמי שקיבל קדושה, מנשקים, לא היה לפני מתן תורה, אי אפשר לנשק דבר גשמי, שום קדוש לא היה בדבר גשמי, זה קרה במתן תורה. אבל לפני הדבר הזה שיקרה, שמתן תורה צריכים הכנה. אז היה הכנה. איזה הכנה הייתה? גלות מצרים. אחר כך קריאת ים סוף. גלות מצרים זה היה השעבוד והזיכוך של עם ישראל. אחר כך היה ניסים ונפלאות. התגלה אור אלוקי גדול בקריאת ים סוף. כמו שראינו בפרשה של שבוע שעבר. דברים נפלאים, היה ניסים גדולים. הים נתן פירות, המדרש מסביר. ואז מה? אחרי כל הדבר הזה, פתאום באמצע קרה משהו מוזר. עמלק נלחם בישראל. עוד ננסה, איך אפשר להסביר את זה? גלות מצרים מכינים את עם ישראל. ניסים גדולים ונפלאים של קריאת ים סוף, ומשה וכל עם ישראל אומרים שירה, בום! מלחמה של עמלק. זה מה שיתרו ראה. יתרו ראה שיש קריאת ים סוף. הוא כבר רואה את ההכנה שיש חיבור בין עליונים לתחתונים. כל הדברים הנפלאים האלה של החיבור של דבר גשמי מתברר בו אלוקות. ואז מה הוא רואה? מלחמה של עמלק? החיבור לא הצליח עד הסוף, זאת אומרת לא מושלם. יש פה חיבור רע שהתחיל חיבור. לא היה השלמה לחיבור. איך יכול להיות שעמלק, הוא לא מדבר על הניצחון, איך יכול להיות אז הוא מגיע. עכשיו מה הוא משנה? אז בואו נראה מי זה היה יתרו. לפי זה נבין שהוא השלים את החלק התחתון ביותר כהכנה למתן תורה. ודווקא על ידי זה שהוא הביא את ההכנה הכי תחתונה, על ידי זה היה מתן תורה. אז שוב, מה שרש"י אומר שהוא ראה את קריאת ים סוף ודווקא את המלחמה של עמלק, הוא התחיל לראות, מתחיל להיות חיבור בין עליונים לתחתונים בקריאת ים סוף, אז איך יכול להיות שיש מלחמה של עמלק? לא הושלם. אז הוא מגיע. הוא מגיע עם ההשלמה של ההכנה מהכי תחתון. איך? ממה שהוא מביא. אז בואו נראה מי זה יתרו. אוקיי, בוא נסביר מי זה היה יתרו.
היה כהן מדיין לפני שתי פירושים. הושע היה נשיא גדול, שר ענק, ובכל זאת הגיע למדבר ולהתגייר, להכיר את השם. הושע היה כומר גדול. מה זה כומר גדול? אנחנו יודעים, ברמב"ם כתוב שעבודה זרה, כתוב שאין עשב שאין לו מזל. כל דבר יש לו מזל, מהכוכבים והמזלות והמלאכים. גם בעולם הגשמי הזה, משם התחילו לטעות של עבודה זרה. למה? כי הם החשיבו את הדבר, את הגרזן, במקום את הבן אדם. זאת אומרת, במקום זה שחוצב את הכלי, כי השמיים, הכוכבים והמזלות הם רק כלי. והם החשיבו אותם לעבוד עבורם. כמו שיש בעולם העשייה את הכוכבים והמזלות, ככה יש בעולם היצירה את המלאכים שהם ממוצעים בפנים, שמעבירים את כוח האלוקי בתוך העולמות שם. אותו דבר יש גם בעולם הבריאה, ובחוכמתו של יתרו הוא הגיע עד עולם הבריאה. על ידי השכל, על ידי חוכמה והבנה שכלית, הבין עד עולם הבריאה של עבודה זרה. כל המלאכים, כל הספירות, כל הדברים האלה ששייכים לדברים שמשפיעים בעולמות. לא רק בעולם הזה הגשמי, גם בעולמות העליונים של עד עולם הבריאה. עד שם חוכמתו הגיעה. ועם כל זה, לוקח את כל החוכמה הזאת של עבודה זרה, והוא בעצמו אומר כגדול השם. מודה ומתגייר לכוחות שלה, כגדול אלוקי. הוא מתגייר, לוקח את כוח העבודה זרה הכי תחתון, הכי נמוך. זה הסיבה שהוא הוסיף יותר ממה שבני ישראל הוסיפו. משה רבינו בבקרת ים סוף שעשו שירה, הם הרימו את הכי תחתון שקשור בקדושה. אבל לא ירדו לסטרא אחרא, לא ירדו לצד השני. יתרו היה שם, והיה שם הכי חזק. הביא שם את החוכמה הכי חזקה. כמו שהזוהר אומר שיש יתרון לקדושה מהכסיל. הכסיל זה חוכמות ועולמות העולם לקדושה. לוקחים את כמו הבירורים של הנשמה שיורדת פה למטה, עושה בירורים הדברים הלעומת זה, והוא לקח את זה את הכי תחתון. ואז מה? זה גורם למתן תורה. כי כל הבריאה התבררה. הכל. הכי תחתון שבמאות העולם, בעבודת זרה, הכל התברר. זו הסיבה שהיו צריכים לחכות ליתרו שיביא את החלק הזה.